שלום וברכה רבה לכולם וחנוכה שמח. ספר בית יעקב, בנו של מאה שילוח, מביא שחג החנוכה קשור לארבעה עניינים נפלאים ומבסס את דבריו על דברי הזוהר. חג החנוכה קשור למצוות ברית המילה, לאמירת קריאת שמע, לפרשת נוח ולראש השנה. ומה הקשר בין אותם ארבעה עניינים לבין חג החנוכה? נראה שלמעשה טמון כאן סדר שלם בעבודת השם, כיצד יש להתקדם מדרגה לדרגה, והסדר כולו קשור לחג החנוכה. השלב הראשון בעבודה זה השלב של הכרת הרע וההתחלה של המלחמה בו. זה העניין של מצוות ברית המילה. העניין של מצוות ברית המילה זה בעצם הסרת העולה החופפת על נקודת הקודש העצמית של ישראל. תרבות יוון ותפיסתה מבטאת בעצמה את עניין העולה. את אותה הסתרה על אור השם ותורתו, על האמונה בקדוש ברוך הוא. אותה חוכמה אנושית שחושבת שהכל מסור לה ומתנכרת להשם ולתורתו. את התפיסה הזו צריך להסיר. מצוות ברית המילה היא ביום השמיני, וכנגד זה אנחנו חוגגים את שמונת ימי חג החנוכה. השלב השני בעבודה זה השלב של אופי המלחמה. המלחמה צריכה להיות בדרך כזו של מסירות נפש. זה העניין של מצוות קריאת שמע. למסור את הנפש לקדוש ברוך הוא, כמו שמסופר על רבי עקיבא שיצא נשמתו באחד. כתוב בספרים שבפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד יש כפי תיבות, כפי אותיות, שזה בעצם כפי בחינות של מסירות נפש. כנגד זה, זה חג החנוכה, חנו בכפי, באותן כפי אותיות של בחינה של מסירות נפש, כמו שלמדנו מהחשמונאים שמסרו נפשם על עם ישראל, על תורת השם ועל השם יתברך. בעניין של הדלקת הנרות ניתן לראות שאנחנו מדליקים, השמן נגמר, השמן קלה. אפשר לומר שגם עניין זה מבטא את מסירות הנפש, את כלות הנפש לקדוש ברוך הוא. השלב השלישי, אחרי שזוכים להכיר את הרע ולהילחם בו מלחמה עד מסירות נפש ממש, אז יש שלב של מנוחה, שלב של התבוננות לקראת השלב הבא. זה העניין של נוח, נוח מלשון מנוחה. הזוהר קושר בין נוח לבין חג החנוכה, בעניין היונה שנוח משלח מחוץ לתיבה והיונה חוזרת וכתוב, הנה עלי זית ערף בפיה. זה העניין של חג החנוכה, עלי זית, פח השמן, נקודת האמונה. כתוב במגילת אסתר גם, ונוח מאויביהם. כך חג החנוכה מלשון ונוח בקפה. זה עניין המנוחה לקראת ההתבוננות, לקראת הדרגה הבאה. זה מה שהצדיקים היו מתבוננים בנרות, מחשבים דרכם בעבודת השם, כיצד יחו מחיל אל חיל. השלב הרביעי זה השלב של ראש השנה, זה השלב של ההתחלה החדשה בעצמה. להתחיל לצעוד בדרך החדשה, כמו ראש השנה שהוא חג של התחלה חדשה. בתקופת החשמונאים זה מה שהיה חנוכת המזבח. חנוכה מלשון חינוך, בעצם לחנוך את העבודה מחדש. תיארו את המקדש, תיארו את עבודת הקודש, ובעצם סללו דרך חדשה בעבודת השם. שנזכה בעזרת השם לצעוד בדרך החדשה, שהיא גם ישנה. חזק וברוך.